הם יודעים איך זה עובד. כשמסמנים מישהו לחסל, הם מחסלים אותו. אם זה מוסד, אם זה איש, אם זה מפלגה. אבל הפעם הם נתקלו עם אדם שהם לא רגילים אליו. אחד, אני לא מקבל משכורת מעמותת שופר. 2, אני לא חבר בעמותת שופר. 3, אני נוסע עם רכב שלי פרטי. 4, אני נוסע עם הדלק שלי לכל מקום, ותראו לי עוד אחד מהרבנים שעושה כך. אמר עליי בורא נפשות רבות, ברוך מחיי המתים. אין בעיה של דיור תוך 3 שנים בכל המדינה. שפירא לא תגמור את שנתך רשע מרושע. הריני להודיע חד משמעית, אני הולך עד הסוף, ואני אביא 2 ספרות. כוח להשפיע, מחזירים השלטון לעם, הצבעה פז. שיקסה